למה חנוכה נקבע לדורי דורות? למה חנוכה הפך להיות חג שהתפרסם בכל העולם? נשיא ארצות הברית יודע מה זה חנוכה, ונשיא רוסיה יודע מה זה חנוכה. למה? מה המיוחד בחנוכה? למה זה כל כך מרומם את העם שכמעט אין מי שלא קשור לחנוכה בעם ישראל? התשובה היא, אומר האור זרוע, כי היה להם הרבה מאוד סיבות להיות מדוכאים, להסתכל על הצד השלילי. חלק גדול מעם ישראל מתייוון, חלק לא שותף נמצא במערות, גם כשהם מגיעים בבית המקדש, אז רואים אותם מחולל, יכולים להיות אבלים, גם המנורה אין להם, הם עושים מנורה משיפודים של ברזל, נכון, היה להם נס של פח השמן, אבל יש להם הרבה נקודות של חושך, והם בחרו להסתכל בנקודת האור. כשאדם בוחר להסתכל בנקודת האור, החיים שלו מאירים ושמחים, והם אומרים הלל והודאה, ומאז ועד היום נקבע חנוכה, בלל ובהודעה 8 ימים, יותר מכל חג אחר, כי הם בחרו להסתכל על האור. כל אחד ככה זה בתשומת לבו.